לא שומעים, אבל... שומעים, שומעים. כן, אז אולי... אתה שומע אותי? כן, כן, הנה, עכשיו ישמעו. עכשיו או, ישמעו. עכשיו שומעים. טוב, אנחנו אחרי הפסקה ארוכה של פסח, ואחר כך יום השואה היה, ואחר כך יום הזיכרון. בין הזמנים. בין הזמנים דרבנן. ועכשיו אנחנו, ברוך השם, חוזרים ללמוד, ואנחנו לומדים את ספר דניאל. אני מקווה שאם אנחנו ככה נעשה את זה בצורה יעילה, שבמשך הקיץ נלמד את ספר דניאל, וכמה אנשים ביקשו ממני שנתחיל בעזרת השם בשנה הבאה, חוזרים לכיתה א', לחזור ליהושע, ולהתחיל עוד הפעם, אז אני חושב שזה יפה, וגם אני מניח שאני קצת בורח מאיוב, משלי תהילים, כן? זה יהיה פרק של 5 שנים. אז אולי בפעם, בסיבוב השני נעשה את זה, אז נחזור ליהושע. אבל ספר דניאל הוא ספר מרתק, והוא גם ספר מצוין, אולי לסיים איתו את הסיבוב הזה, כי במובן מסוים הוא סוג של, אנחנו למדנו את עזרא ונחמיה לקראת סוף החורף, שהם כמובן ספרי הגאולה והשיבה לארץ. ספר דניאל מספר איך שומרים את הגחלת בבבל, בגלות. זה בעצם התפקיד העיקרי של ספר דניאל. יש בו חזיונות, יש בו חלומות, יש בו ניסיונות, יש בו הרבה מאוד דברים מעניינים. וכמו שאמרתי, הוא מתאר את דניאל, שהוא כביכול וחבריו, חנניה, מישאל ועזריה, שהם כביכול המודלים היהודיים שיש לנו, שנמצאים בגלות, איך הם עומדים בניסיונות של הגלות, ואיך הם בכל אופן משתלבים במדינה הבבלית. ובמובן הזה, ספר דניאל, בתור סוג של הקדמה אפשר להגיד, הוא מהווה סוג של אופציה שלא קיימת נניח במגילת אסתר. גם מגילת אסתר מספרת על יהודים בגלות, אבל במגילת אסתר יש רק שני סוגים של יהודים. יש סוג אחד של יהודים שהוא מרדכי. מרדכי הוא איש יהודי, היה בשושן הבירה, הוא יהודי, כולם יודעים שהוא יהודי, כשהוא לא קורע ולא משתחווה, וכששואלים אז כולם יודעים, אף אחד, זה לא איזה סוד, כן? כי יגיד להם אשר הוא יהודי, והוא מאוד מאוד מחצין את העניין הזה, והולך איתו מאוד חזק, גם אם המשמעות של זה מלחמה עם השלטון, והרי הוא בעצמו לא מצליח לגשת אל המלך, הוא צריך שאסתר תיגש, אז הוא הולך עם הכיוון הזה עד הסוף, התבודדות והתבדלות, בסוף, סוף טוב, הכל טוב, אבל מרדכי זה הכיוון שלו. לעומת זאת אסתר, זה הצד השני של מגילת אסתר, אז אסתר היא מסתתרת, כן? כמו שהשם שלה מרמז, היא לא מגדת שהיא יהודייה, אם מרדכי לא היה מאיר אותה ברגע האחרון, אז זה נשמע שיכול להיות שהייתה נשארת בית המלך, נמלטת בית המלך מכל היהודים, וזה היה נגמר העניין. אז אלה שתי האופציות שמגילת אסתר מציגה. בספר דניאל יש יהודי מסוג שלישי, כן, יש יהודי אמצע. זה יהודי שמצד אחד הוא לא אוכל, אנחנו נראה, כמו שנראה בפרק הזה, הוא לא אוכל מאכלות אסורות, לא, יודעים שהוא יהודי, זה לא סוד בכלל, זה מאוד ברור, אבל מצד שני הוא גם, אז בכלל הזה הוא כמו מרדכי, כן, הוא לא יכרה ולא ישתחווה לצלם, ועל מהצד השני הוא כמו אסתר מבחינת היכולת שלו כן להשתלב בחצר המלוכה בעצמו, וזה סוג של מודל שבגלות היו יהודים שניסו לכוון אליו, זה מאוד מאוד לא פשוט, כי זה מאוד בקלות נופל לאחד משני הכיוונים, הכיוון האחד שזה נופל זה התבוללות, זאת אומרת אתה חושב שאתה תדע לשתף פעולה עם השלטון אבל לשמור על הזהות היהודית שלך, ותוך דור וחצי אתה מגלה שלשתף פעולה עם השלטון זה החלק הקל, אבל לשמור על הזהות היהודית זה חלק קשה, וזה מוביל להתבוללות, וכל ההיסטוריה היהודית, אבל 200 שנים האחרונות ודאי מלאות בדבר הזה, או שזה נופל לצד השני, וזה שזה מעורר אנטישמיות מאוד מאוד קשה כשיהודים מצליחים, ועוד הפעם, ברגע שמגיע האנטישמיות, אתה כבר לא יכול להיות דניאל. כלומר, דניאל, אנחנו נראה, עוד פעם, מהלך הספר, הוא מתמודד עם אנטישמיות, אבל יחסית עם אנטישמיות קלה. המלך כל הזמן בעדו. זה בגדול הסיפור של ספר דניאל. ברגע שהמלך נגדך, שזה הסיפור של מגילת אסתר, אתה כבר, אתה לא יכול להיות נחמד, כן? אתה חייב, כמו שאמרתי, לבחור את אחד מהכיוונים, או שאתה לגמרי משיל מעליך את הזהות היהודית, זה ודאי לא דבר שהתנ"ך יעודד אותו, אבל זה אופציה אחת שעמדה בפני יהודים, או שאתה לא יכרע ולא ישתחווה, אבל לזה יש את ההשלכות שלו. אז זה ככה בצורה מאוד מאוד מקוצרת לגבי המסרים שספר דניאל בעצם בא להעביר.
לגבי הקיום היהודי בגולה. בואו עכשיו נתחיל את הספר עצמו, והפסוק הראשון ייתן לנו את הרקע ההיסטורי. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים ויצר עליה. אז הסיפור שאנחנו מקבלים פה הוא שבשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה. אז יהויקים מלך יהודה, אחריו יש את יהויכין שמולך בקושי 3 חודשים, גם הוא הולך לגלות, נקראת גלות יהויכין, כן? והוא גם יוצא לגלות. המלך האחרון אחרי יהויכין הוא צדקיהו, שהוא גם כעבור מספר שנים מועט יוגלה, וזה לא רק יהיה גלות שלו, אלא חורבן כולל של ממלכת יהודה. אז אנחנו נמצאים ממש בקצה, כן, בסיבוב האחרון של המרוץ הזה של ממלכת יהודה. העניין הזה של גלות יהויקים, בא נבוכדנצר מלך בבל בירושלים ויצר עליה בשנת 3 למלכות יהויקים, זה דבר שלא כל כך מסתדר עם מה שכתוב במלכים ובירמיהו ובדברי הימים, כי לפי הספרים האלה רק בשנת 4 ליהויקים אז בכלל נבוכדנצר עלה לשלטון, ולקח עוד 7 שנים עד שנבוכדנצר כבש את ירושלים והגלה את יהויקים. אז איך אנחנו מסבירים את העניין הזה? אז במפרשים יש, הדרך המקובלת ביותר היא דרכם של חז"ל, מובאת פה ברש"י, וזה ששנת 3 ליהויקים, הכוונה שנת 3 למרד שלו. כלומר, במשך רוב השנים יהויקים לא היה מלך עצמאי. מי שהמליך אותו היה פרעה נכו. כי אבא של יהויקים היה יאשיהו, יאשיהו היה מלך גדול וחזק וגם צדיק. ויושיהו עשה טעות אחת פטלית, וזה, הוא נהרג, אבל זה לא היה טעות, זה קרה, הטעות הפטלית שהוא עשה, זה שהוא יצא לקרב, כנגד המצרים. פרעה נכו, עוד הפעם, טיפ-טיפה רקע היסטורי, אני משמש דרך אגב לכל ענייני הרקע ההיסטורי ופרשנות הספר, וכמעט, לא אגיד כל דבר, אבל הרבה מאוד ממה שאני אגיד כאן, יהיה מבוסס על הספר המצוין, הספר המצוין של הרב מדן, שהוא ראש הישיבה בישיבת, אחד מראשי הישיבת הר ציון, שנקרא גלות והתגלות, ספר דניאל. הספר הוא לזכרו של דניאל מנדל מאפרת, שנפל בקרב עם מחבלים, אנחנו גם כמה ימים אחרי יום הזיכרון, אבל עדיין שווה להזכיר את זה, הוא נהרג בקרב עם מחבלים. הספר הוא משנת, אז זה מאוד מעניין גם. אז בספר כתוב, בהדפסה כתוב, שנת תשין סמך וב, שזה באמת השנה. סליחה הרב, איך שם הספר? גלות והתגלות, הרב יעקב מדן. זו הצעת תבונות של מכללת הרצוג. אז זה שנת תשין סמך וב. היה לי איזשהו יד מסוימת בהוצאה של הספר, לא אמיתית. הרב מדן נתן את השיעורים האלה לזכר הבחור שנפל באפרת, והקליטו את השיעורים, הקליטו אותם על טייפ קלטות, משהו נוראי. אני חושב שבתשין סמך וב כבר היה MP3 שהיה אפשר להקליט עליו, אבל הם הקליטו את זה בטייפ קלטות, ואחרי זה הם חילקו את זה לבחורים בישיבה לתמלל. אז אני הייתי שנה רביעית בישיבה או משהו כזה, נתנו לי פרק אחד, אני חושב שרק פרק אחד, עבדתי עליו המון זמן, אבל פשוט לא הבנתי את מה שנאמר, גם לא כל כך, אפילו לא הבנתי שזה ספר דניאל, אז חלק מהמילים, נניח, כל מיני מילים נבוזרדן, אז אם אתה יודע שאתה עומד לפגוש מילים כאלה, אז לפחות אתה קשוב, אבל אם זה באיכות מאוד נמוכה, ואתה גם לא מבין שזה מה שאתה עומד להקשיב, זה היה די קטסטרופלי, וכנראה שאני לא הייתי היחיד שלא באמת הצליח לתמלל את זה, אז בסופו של דבר הם לא השתמשו בתמלולים בכלל, והוא די כתב את הספר מחדש, אבל בגלל הצניעות שלו והחביבות של הרב מדן, שבאמת אדם משכמו ומעלה, אז הוא כתב לי, הוא נתן לי ספר במתנה, למרות שכמו שאמרתי לא באמת עזרתי בכלום בהוצאה של הספר, אבל הוא נתן לי את הספר במתנה, הוא כותב בזה, תודה וכולי, ויש תאריך שהרב מדן כותב, אז התאריך הוא ה-28 לראשון 318. טוב, אז מה זה ה-28 לראשון 318? אז מה זה הראשון? מהו החודש הראשון? ניסן. 28 זה כפחת, כפחת ניסן. מה זה 318? אז זה מה שנקרא לפרט קטן. 318 זה 3,000 לפרט גדול. 3,000, 3,800. איזה מניין? אתה יודע? מניין בריאת העולם? לא, אנחנו ב-5,000 למניין בריאת העולם. 3,318 זה המניין ליציאת התורה, לא? 2, לשנת תפשין סמך וב. אנחנו עכשיו כבר ב-330, אני יודע כמה, משהו קצת יותר. אבל 332 אני חושב שאנחנו היום. אבל 300
ו-18 זה לשנות יציאת מצרים. טוב, אז זה רק, זה לא באמת קשור לספר דניאל. 3,318. אז כמו שאתה, בפרט קטן. כמו שאנחנו אומרים, תשפ"ג, אנחנו לא בשנת 783 לבריאת העולם. תגידים, היי, תשפ"ג. אז 3,318. טוב. זה באמת שזה לא קשור לשיעור, אבל בכל אופן אני עומד להשתמש הרבה מאוד בספר שלו, ומי שמעוניין אני מאוד מאוד ממליץ, זה לא ספר, זה דברים, ספר חסיד קצר, ספרון, כן, מאוד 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 מומלץ, אז אני חושב גם שזה מהדורה חדשה יותר ממה שיש אצלנו. רב, שאלה קטנה, איזה הוצאה אתה רוצה להציע על זה? סליחה? מה היא ההוצאה של הספר, מי זה? הוצאה תבונות של מכללת הרצוג. תבונות? תבונות, כן, האמת היא, אם אנשים מעוניינים, אפשר לשלוח לי הודעה, ומגיע לישיבה, אני מניח שהמחיר שם, אני לא אגיד לכם שיש הנחה, אבל לא יהיה יותר גבוה מאשר כל מחיר אחר, זה מה שנקרא חנות ההוצאה, אז מי שמעוניין, אני אוכל, תכתבו לי הודעה שאני אזכור, ואני יכול להביא לכם ספרים. טוב. אני כבר מזמין. בשמחה. לא, תכתוב את זה, כרת, אני אשכם. ברור. אני סוגר את זה, כל זה היה סוגריים ארוכות, אז התיאור ההיסטורי שמתת עכשיו, הרבה ממנו בנוי על דברים שכתב הרב מדן, יש עוד פירושים נוספים, הוא בונה על רשי והפירוש יחסית המקובל בחזל, מי שרוצה דברים אחרים אז כמובן יכול לבדוק בעוד מקומות, בדת מקרא ובמקומות מהסוג הזה. יושיהו המלך יוצא לקרב נגד מצרים, חזל אומרים שהסיבה שהוא יוצא למלחמה כנגד פרעה נכו, זה בגלל שהוא לומד מהפסוקים וחרב לא תעבור בארצכם, אפילו חרב של שלום, פרעה נכו לא התכוון להילחם ביושיהו, הוא התכוון לצאת לקרב כנגד, כנגד בבל, וכנגד בבל. ממלכת אשור שהייתה הממלכה החזקה, בעצם בתהליך של התפוררות. ברגע שהמעצמה החזקה בתהליך של התפוררות, אז יש מאבק בין המעצמות הבאות בתור, מי יצליח לרשת אותה. אז מצד אחד עומד פרעה נכו, שהוא מקווה לרשת את השליטה של אשור במזרח התיכון, מי שזה מזכיר לו דברים מעכשיו. ומהצד השני עומד בבל, לא נבוכדנצר אלא אבא שלו, והם מגיעים, הם רוצים לצאת למלחמה, אז פרעה נכו רוצה להקדים ולהעביר את הקרב לבבל עצמה, הוא מקווה שצריך לתפוס את הבבלים בביתם שלהם, ויושיהו אומר לעצמו, אני מעדיף, אם הוא לא יהיה מעצמה, בסדר? מדינת ישראל לא תהיה המעצמה האזורית, אבל מה שהם יכולים לקוות זה שהמעצמה תהיה רחוקה, עדיף לנו, כן, ככה אומר לעצמו יושיהו, אני מעדיף לעצור את המצרים ושהמעצמה תהיה רחוקה, אפילו חרב של שלום לא תעבור, ככה עומד להסביר את העומק של המדרש, ואז אנחנו בסדר נסתדר עם הבבלים, גם בבלים היו יותר חלשים, אז התקווה הייתה שהם יותר צריכים אותו, מה שקרה בפועל זה שהוא לא העריך נכון את יחסי הכוחות, המצרים היו הרבה יותר חזקים ממנו, ויורו המורים אל המלך יושיהו, והוא נהרג שמה, ירמיהו כותב עליו את הקינה, איכה יואם, הכתב הטוב, כן, באיכה, נכון מאוד, וקונן ירמיהו על יושיהו, ובעצם בדבר הזה בא חורבן גדול על ממלכת יהודה, חורבן גדול מאוד, כי ברגע שהמלך נהרג, ובעצם הצבא היהודי מתפורר ומתפזר, אז פרעה לוקח שליטה על הממלכה היהודית, וממליך במקום יושיהו, כלומר יושיהו מת, הוא ממליך את הבן שלו, כאמור את יהויקים, וזה מלך בסל, כן? זה בעצם, זה מלך בובה, זה לא מלך אמיתי, זה שלטון ייצוגי. ופרעה נכו ממשיך למלחמה נגד בבל, ומה שנקרא קו קרקמיש. הוא נכשל בקרב, פרעה נכשל, זאת אומרת שלא רק עכשיו אנחנו בצד, אנחנו תחת המצרים, אנחנו גם בצד המפסיד. כן? זה הסיטואציה הכי גרועה שהייתה יכולה לקרות. אנחנו גם בצד המפסיד. ופרעה מפסיד שם, הצבא שלו בעצם הולך לאיבוד, אם אתם רוצים איזושהי השוואה, אז תחשבו על נפוליאון, בסדר, שיוצא לתקוף את רוסיה, הוא חושב שהוא חכם, בסוף לא רק שהוא מפסיד את המתקפה, כל הצבא שלו מתמוטט, כן, וכתוצאה מזה הוא בעצם נכנס לתוך שרשרת הפסדים, שבסופו של דבר גורמת לתבוסה שלו. אז זה מה שקורה גם לפרעה נכו, והנביא אומר, כן, כך כתוב במלאכים, שפרעה נכו אחרי התבוסה שלו לבבלים, הוא חוזר למצרים ולא יוצא ממנה יותר. הוא כבר לא יוצא יותר ממצרים, והבבלים משתלטים על האזור. בהתחלה מלך בבל מוכן להשאיר את יהויקים על כיסאו, אם הוא ישחק יפה, כן, אם הוא ממשיך לעלות מיסים, ועכשיו הוא בעצם היום משועבד עד עכשיו למצרים, עכשיו הוא משועבד לבבל. ירמיהו אומר לו,
קח את זה. זה דיל מצוין. קח את זה. אל תמרוד בבבלים. זה יהיה המנטרה של... למדנו את ירמיהו. זה יהיה המנטרה שלו לאורך כל הדרך. אל תמרדו בבבלים. זה המעצמה. השם נתן בידיהם את השלטון. אם אנחנו נהיה פה בשקט, נוכל להקים ממלכה יהודית, אפשר יהיה לקיים פה את המצוות, אפשר לעשות פה צדק, משפט, כי הבבלים לא אכפת להם, תשלם להם את הסכום כל שנה וזהו. לא מעניין אותם מה עושים כאן. עובדים את השם, עובדים להבדיל עבודה זרה, זה לא מעניין אותם. אז זו הזדמנות מצוינת להתפתח כאן בינתיים, בכל התחומים שאפשר להתפתח. אבל יהויקים רוצה לשחק במגרש של הגדולים, והוא למעשה, יש לו עדיין קשרים עם פרעה מלך מצרים. הוא קוראת איתו ברית, שהוא ימרוד בבבלים, ופרעו ייתן לו גב במקרה הבטוח, שנבוכדנצר יבוא לתקוף אותו. זה מצליח במשך 3 שנים, כי לנבוכדנצר יש עוד בעיות, ונלחם בצפון, אבל אחרי 3 שנים, וזה 3, הבנו מה זה המספר 3, ליהויקים, נבוכדנצר מגיע למדינת יהודה, ולמעשה מביס את יהויקים כמעט בלא קרב. כמעט בלא קרב, אין באמת, זה לא כוחות, זה פשוט לא כוחות, ויהויקים מובס, וזה מה שמסופר לנו כאן, בשנת 3 במלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ויצר עליה, ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה, אז זה מאוד ישר על התחלה, אז למרות שכמו שאמרתי, גם מבחינה צבאית זה לא היה כוחות, אבל ספר דניאל, הכתוב, תורח להדגיש, הדבר הזה הוא יד השם, מכיוון שיהויקים מרד בדבר השם ביד ירמיהו, שאמר לו לא למרוד בבבלים, והוא בכל זאת מרד בהם, ולכן השם נותן אותו בידם, אז ויקטן השם בידו של נבוכדנצר את יהויקים מלך ביהודה, ומקצת כלי בית האלוקים, ויביאם ארץ שנער בית אלוקיו. אז מי זה ויביאם? את מי הוא הביא? האם רק את הכלים או גם את יהויקים? אז לגבי זה יש קצת סתירה בין דברי הימים לבין ספר מלכים וספר ירמיהו. האם הוא הביא את יהויקים לבבל, כתוב שהוא אסר אותו במנחושתיים להביאו בבלה, אבל גם כתוב בדברי הימים שהוא שכב עם אבותיו, כלומר קברו אותו בקברות אבותיו, וירמיהו מנבא עליו שהוא ילך וסחוב בעלה משערי ירושלים ולא יבוא לקבורה כפגר, ככלב שיסחבו אותו משערי ירושלים. הרב מדן מציע איך ליישב את המקורות, איך שגם יש לו מדרשים, אני לא ראיתי ציטוטים, אבל הוא מציע, זה מדרש כמעט שלא, אבל ביאור מאוד מעניין איך לשלב את כל הדברים, וכך גם עולה מגמרה מסוימת, וזה שבאמת תפסו את יהויקים כדי להביא אותו כאסיר, והוא בדרך מיד בשערי ירושלים הוא כנראה נהרג, האם הוא מתאבד, או שהוא נופל, או שאולי מישהו הפיל אותו מהקרקרה או מהסוס שעליו סחבו אותו, אבל אז הוא נסחב הלוך ועלה משערי ירושלים, בעצם הוא נהרג, הוא מת שמה, בהגמרה, במקום אחר יוצא, שחלקים מהגופה הובאו לקבורה, חלקים אחרים הם לא מצאו, ולכן יש כנראה את הסתירה בשאלה אם הוא הובא לקבר או לא הובא לקבר, לבבל הוא כנראה לא הגיע, זה אפשר להגיד בוודאות, לבבל הוא לא הגיע, 3 חודשים אחר כך נבוכדנצר הגיע עוד הפעם לירושלים, יתפוס את המלך הבא כמו שאמרתי, שבא יהויכין, ואת יהויכין הוא כן יביא חי לירושלים, אז יהויכין, סליחה? לבבל, כן, סליחה, הוא הגיע כמובן, נבוכדנצר כך אותו מירושלים, והביא אותו לבבל, אז יהויכין כן יגיע חי לבבל, וישאר שם כאסיר, והוא מקבל את האוכל שלו משולחן המלך, זה הסיפור מכובד. הוא אסיר מכובד, כן, הוא מאסירי המלכות, ואסיר פוליטי, מה שנקרא, ומהצאצאים שלו, אז יחזרו, לא יודע אם למלוך, נכון, אבל יחזרו לכיוון זרובבל, שהוא מצאצאיו, יחזור לירושלים. אוקיי, אז זה הרקע ההיסטורי של הסיפור הזה, מקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו, ואת הכלים מביא בית אוצר אלוהיו. זה היה המנהג המקובל בימי קדם, שכשאתה מנצח עם, אתה לא רק שאתה ניצחת, אלא כביכול זה תמיד מאבק בין האל שלך לבין האל שלהם. אז להבדיל, כשהקדוש ברוך הוא מוציא את בני ישראל ממצרים, אז עכשיו אתה רואה כי גדול השם
מכל האלוקים. וכשהקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל במדבר ורוצה להשמיד אותם, אז מה אומר לו משה רבינו לקדוש ברוך הוא? למה יאמרו מצרים לאמור? כי ברעה הוציאם להרוג אותם בערים לחלותם מעל פני האדמה, ואין כוח וחילה בקדוש ברוך הוא להכניס אותנו למצרים, להכניס אותנו לארץ ישראל. אז זאת אומרת, הכל נמדד תמיד, הכוחו של האל נמדד לפי הגורל של העם שלו. ככה התפיסה. ולכן, אם הבבלים מנצחים את היהודים, אז מה זה אומר? זה אומר שהאל הבבלי, כביכול, חלילה, יותר חזק מהאל היהודי. איך אתה מפגין את הדבר הזה? אתה מביא את הכלים מבית המקדש של הקדוש ברוך הוא, אתה מביא אותם למקדש בבל. אנחנו מכירים את הדבר הזה מההתחלה של התנך יחסית, בבית דגון, נכון? מה קורה שם? הפלישתים מנצחים את עם ישראל, שובים את ארון הברית, ומביאים אותו לבית דגון אלוהים. אז זה תמיד אותו הרעיון, וגם הרומאים יעשו את זה. כן, הרבה הרבה שנים אחרי שהם יחריבו את הבית השני, הם יקחו את הכלים איתם בתהלוכת ניצחון, כדי להראות אותם ברומא, והם בנו מוזיאון שלם לעניין הזה, של להראות את הכלים מבית המקדש. אז זה המשמעות פה, כלומר, זה השפלה עצומה וחילול השם גדול, זה מה שיחזקאל אומר, כן, אני מדבר על חילול השם, כאשר עם ישראל נמצא בגלות, אז, ולכן, אחת מהסיבות לגאולה, כך יחזקאל אומר, אפילו אם היהודים לא התנהגו יפה, הקדוש ברוך הוא יגאל אותם, למה? לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם למען שמי הגדול המחולל בגויים, כן, אשר חיללתם אשר בתם שם. כן, אז יש חילול השם עצום כשעם ישראל בגלות, כי הגויים אומרים, הקדוש ברוך הוא עזב את עמו, שהוא לא שומר את ההבטחות שלו וכדומה, אז הגאולה יש בה קידוש השם. בלי קשר השאלה מה אנחנו עושים, ברור שגם אנחנו צריכים להתנהג בצורה ראויה, אבל עצם הגאולה, והתגשמו דברי הנביאים, יש בה קידוש השם מאוד גדול. אז זה הרקע. הרקע הוא רקע של חורבן, הוא רקע של חילול השם, הוא רקע של ביזוי עצום. זה בעצם הפסוק הראשון פורס בפנינו את כל העניין הזה. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסב, להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים, ילדים אשר אין בהם כל מאום, או מום, ככה צריך לקרוא את זה, אין בהם כל מום, וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה, סליחה, ויודעי דת ומביני מדע, ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. בואו נסביר את מה שנאמר כאן. אז המלך נבוכדנצר, שלאורך כל ספר דניאל הוא מתואר כאדם חכם, לא צדיק בכלל, כן? לא, הוא לא חסיד, הוא לא שום דבר מכל הדברים האלה, אבל הוא אדם חכם ונבון. לא מדובר פה באיזה ברברי, גס רוח וטיפש, כן? מדובר פה באדם, והאמת היא שזה די הגיוני, מי ששולט על האימפריה כל כך גדולה, הוא בדרך כלל הוא עריץ ואכזר, אבל הוא לא טיפש. אז גם כאן לנבוכדנצר יש רעיון מאוד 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 חכם, וזה הוא אומר לאשפנז הזה, שזה רב סריסב, כלומר הממונה על השרים, כן, השר המקשר לפעולות הממשלה, אומרים היום. אז הוא אומר לרב סריסב, תשמע, תמצא מהילדים של היהודים את בני בני ישראל, במיוחד את הבנים של האליטה, של הפרטמים, כמו זה השרים, כן, של המלכים, תמצא שם הילדים שהם ייצוגיים, גם טובי מראה מבחינה חיצונית, וגם, אז אין בהם כל מום, אין להם שום פגע, מבחינה גופנית, טובי מראה, יפים, ומשכילים בכל חוכמה, ויודעי דת, ומביני מדע. מה זה כל התארים האלה? כן, אז משכילים בכל חוכמה ויודעי דת. חוכמה, כן, החוכמות, זה כמו מיומנויות. להיות נגר, כן, זה סוג של חוכמה, זה הכוונה. אז זה מקצועיות. משכיל, כן, ואי דוד בכל דרכיו משכיל. מה הכוונה? מצליח. השכלה במובן הזה, משכיל בלשון המקרא, זה מצליח. אז משכילים בכל חוכמה, הכוונה מצליחים במקצועות, אנשים עם ידיים טובות, זה המשמעות פה. משכילים בכל חוכמה, יודעי דעת, דעת זה מידע, אינפורמציה, כן? אנשים שיודעים הרבה דברים, ומביני מדע. מה ההבדל בין יודעי דעת לבין מביני מדע? יודעי דעת זה אנשים שיודעים, אדם יכול להיות כמו ספר טלפונים, לצטט לך כל מיני דברים. מביני מדע זה כשאנחנו עוברים מלדעת משהו ליכולת לנתח אותו.
לעשות לו אנליזה, כן? להיות עם חשיבה אנליטית, להיות מסוגל, אני לוקח חומר מכאן וחומר מכאן, ואני מרכיב אותם ביחד, או אני לוקח חומר מסוים של מה שלימדו אותי, ואני מוציא ממנו מה זה נבון, מבין דבר מתוך דבר, אני יכול להוציא ממנו משהו חדש, אז זה הכוונה. אני חושב שכשלמדתי בבר אילן, אז זה נקרא תעודת הוראה, כן? אז יש להם, אני כבר שכחתי איך, אפילו איך קוראים לזה, יש להם מין סולם כזה של סולם החינוך, של אתה מלמד כיתה, אז למה אתה רוצה, איזה מטרה יש לך עם התלמידים? שם זה עם הרבה, שם הרבה שלבים, כן, אבל אתה אמור ללמד אותם את החומר, ואז הם אמורים להיות מסוגלים להבין את החומר, ואז הם מסוגלים, אמורים להיות מסוגלים להשוות בין חומר הזה לבין חומר חדש, ואז הם אמורים להיות מסוגלים לתכנן בעצמם לימוד על סמך מה שלימדת אותם. זאת אומרת, זה מין שלבים שונים, שזה שם ששכחתי, אבל סולם כזה שאתה אמור לבחון. עכשיו, המבחן... מה, סליחה? כן, משהו, הם לא משתמשים בארבעה בנים, אבל כן. ואתה אמור לקדם אותם במהלך השנה. זאת אומרת, בהתחלה, אז הלימוד הוא באמת בעיקרו לימוד של למיגרס. כן, זאת אומרת, לגרוס, לדעת. אבל מורה שבסוף התלמידים שלו רק יודעים לפלוט את מה שהוא לימד אותם, הוא לא מורה מוצלח. מורה מוצלח הוא מורה שבסוף השנה, או בסוף ארבע שנים, או כמה שלא תהיה תוכנית לימוד, הבחורים מסוגלים להתמודד עם חומר חדש. הם מסוגלים לקחת את החומר שלימדת אותם, ולהוציא ממנו מסקנות שלא לימדת אותם. אז זה הכוונה כאן, מביני מדע. ואשר כוח בהם לעמוד באיכה למלך. אז זה מסביר רשי, מה זה כוח בהם? פרשו רבותינו, שיהיו אונסים עצמם מן השיחוק ומן השיחה ומן השינה מפני אימת מלכות. רשי אומר, אנחנו היום נקרא לזה כושר ריכוז, באנגלית נקרא attention span, כן? זה היכולת שלך להקדיש, להיות מרוכז בדבר מסוים. הם אומרים שהיום הדבר הזה הוא הולך ויורד. בגלל כל המכשירים האלקטרונים שאנחנו מוקפים בהם, והצפצופים וההבזקים, אז זאת אומרת שאם אדם פעם היה מסוגל, כן, היינו אומרים שיש שיעור של 45 דקות, הם אומרים בסדר, אז הם לא מסוגלים באמת להקשיב כל 45 דקות, אבל החצי שעה זה 7 דקות בהתחלה ו7 דקות בסוף, אבל חצי שעה באמצע יש לך לדבר. כמה, כל שנה הם מורידים את זה, אני חושב שעכשיו מדברים על 12 דקות. יש לך בשיעור 12 דקות של קשב. אני לא דורתם על הפרעות קשב וריכוז, אבל לאנשים רגילים היום, או לבחורים רגילים, זה מה שאתה צריך לצפות. אז אנחנו מצפים ליותר, אנחנו בכל זאת, אנחנו לא אוהבים להוריד את הרף, אנחנו אוהבים להעלות את האנשים. אבל צריך לדעת שזה המציאות שאיתה אנחנו מתמודדים. אבל זה לא דבר חדש. זה שלאנשים יש קושי להתרכז לאורך זמן, זה כמובן תמיד היה, רק השאלה הייתה מה זה לאורך זמן. ופה אחת מהדרישות, חוץ מכישרון ומחוכמה ומיכולת, הוא גם אומר, אני רוצה אנשים שמסוגלים לשבת. אני חושב שזה מאוד מעניין, אז אתם רואים גם, זה מראה שנבוכדנצר יש לו הבנה עמוקה באופי האנושי. כי תראו, למשל, אני בוחן בחורים לישיבה. כשאתה בוחן בחור, אתה מדבר איתו רבע שעה ועוד לומד איתו חצי שעה, אני זה מבחן ארוך, דרך כלל זה פחות זמן. זה הזמן שיש לי להתרשם כבוחן. הוא עושה עוד איזה רעיון עם עוד אחד מהרבנים. אז אני יכול מאוד להתרשם ממבריקות שיש לבחור. כן, אבל אני בוחן אותו על איזה חומר, והוא עונה לי תשובות מאוד יפות, ואני שואל אותו שאלות אנסין, והוא מסוגל לענות לי מאוד יפה. היכולת שלי אבל לבחון את הריכוז שלו היא מאוד נמוכה, כי ברור שבזמן שהוא מדבר איתי, הוא יהיה איתי. הוא גם נבחן עכשיו, הוא מתרגש מזה, אז בדרך כלל הוא יהיה איתי. מה אני יכול להגיד על היכולת שלו לשבת 6 שעות בסדר בוקר, כן? מחורתיים, ולאורך זמן, עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, זה מאוד קשה, אבל בסוף, מה באמת ינבא את ההצלחה של בחור, למשך 5 או 6 שנים של הסדר? לא היכולת שלו לענות תשובה יפה, זה נחמד, אבל זה הציפוי של ההוגה. בסופו של דבר הצלחה תלויה בזה שאתה שם את השעות. זה האמת, כל אחד מאיתנו יודע, כי כל אחד במקצוע שלא משנה מה המקצוע. משחקני טניס, דרך רואי חשבון, רופאי, כל אחד, לא משנה מה המקצוע שלו. אתה צריך לשים את השעות, אם לא תשים את השעות, אתה לא תהיה טוב. זה מיומנות נרכשת את זה שאתה משקיע את הזמן. ואנשים שלא מסוגלים להשקיע, אז זה לא משנה במה הם עובדים. הם לא מסוגלים להשקיע, או הם לא ישקיעו.
אז אני פשוט חושב שזה מאוד מעניין שנבוכדנצר הוא לא מתלהב פה רק מהמראה החיצוני, ואפילו לא רק מהמראה החיצוני של החוכמה, אלא הוא חודר לנקודה הפנימית של מה הופך, מה ינבא את סיכויי ההצלחה של הבחורים האלה. אז אשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך, אבל לא לעמוד שם כדי לעמוד, אלא ללמדם ספר ולשון כסדים. אני רוצה ללמד אותם את הלשון הבבלית, הם מגיעים מיהודה, הם לא מכירים את הלשון הבבלית, רוצה ללמד אותם את הלשון הבבלית, וגם קרוא וכתוב בבבלית. והבבלית זה כמובן ארמית, כן, זה השפה, כל הספר דרך נראה יהיה כתוב בארמית. מה המטרה שלו? מה המטרה של נבוכדנצר? הוא פתאום מקים בית ספר, הוא נהיה פילנטרופ, אמרתי, חכם הוא כן, צדיק וחסיד רחוק מאוד. מה פתאום הוא מחליט לעשות פרויקט חינוכי לבני ממלכת יהודה? יש לו שתי מטרות, ככה מסבירים פה המפרשים. המטרה הראשונה זה, הוא רוצה לשלוט בממלכת יהודה. כדי לשלוט בהם, הוא צריך אנשים שיהיו כפופים אליו. עכשיו, אתה יכול להשיג כפיפות בשתי דרכים. הדרך הראשונה זה, אתה עומד עם רובה. זה מאוד יעיל לטווח הקצר, זה מאוד לא עובד לטווח הארוך. אף אחד, אף עם, לא אוהב להרגיש שעומדים עליו עם רובה. ולכן, בסופו של דבר, הם ימצאו את הרגע של החולשה, וימרדו. וההיסטוריה מאשרת את זה באין ספור מקרים. אתה לא יכול לנצח להישען על הכידונים. אבל יש עוד אפשרות. האפשרות השנייה היא לשעבד מישהו לא מבחינה קרבית, לא באיומים על החיים, אלא מבחינה תרבותית. אני קראתי פעם תיאור שמאוד נכנס לי ללב, של מה שנקרא האינדיאנים, כן, הילידים בארצות הברית. וקראתי, זה ספר שאוסף כל מיני תיאורי זיכרונות של אינדיאנים כאלה בזמן המפגש שלהם עם האמריקאים, לא האינדיאנים של חצי, של של החלק המזרחי, אלא יותר של החלק המערבי, שנפגשו כבר עם המתיישבים האמריקאים שהם היו חזקים, אני לא מדבר על המפגשים בשנים הראשונות, אלא במאה ה-18 וה-19. ואחד מהדרכים שבהם הם הרשימו אותם, איך האמריקאים היו מרשימים את האינדיאנים האלה, הם היו לוקחים את הצ'יפים של השבטים האלה לביקור בניו יורק. בחשבונם, כן, היו מסיעים אותם, אם כבר היה רכבת אז ברכבת, ואם לא אז בסוסים, היו מביאים אותם לניו יורק, בוושינגטון, ושהסתובבו בעיר. הם לא רצו להילחם אחר כך. לא כי הם רק פחדו מהעוצמה של המתיישבים האירופאים, אלא כי הם היו עמומים ממה שהם ראו, לפעמים לא ראו דברים כאלה. העליונות התרבותית של האנשים האלה שבחלקם, לחלקם לא היה קרוב וכתוב, לחלק מהשבטים האלה לא היה אפילו אותיות, ומביאים אותם לעיר שהייתה עיר מודרנית של המאה ה-18, אבל עיר מודרנית, עם בניינים גבוהים, עם חשמליות, שוב, תלוי בשנים, אבל לפעמים חשמליות, עם כל מיני דברים. הם מסתכלים בדבר הזה, וזה הפער בין איך שהם חיים לבין מה שהם רואים, הוא כל כך עצום, שלא קמה בהם עוד רוח. זה, אני חושב, הכיוון העיקרי של מה שנבוכדנצר מנסה לעשות. הוא מתכוון להרשים אותם כל כך עם באמת התרבות הבבלית, הם היו האימפריה המובילה באזור, לא רק כי היה להם שרירים חזקים, אלא כי היה להם כושר ארגון, והיה להם ספריות, זה היה עיר גדולה. והוא מקווה שהוא יגדל אנשים שמשועבדים תרבותית לבבל, וכשהוא יחזיר אותם אחר כך, והם יהיו בני המלכים, וכשהוא יחזיר אותם לארץ ישראל, הם לא ירצו למרוד. מה שהם ירצו, כמו שיש פה לפעמים אנשים שרוצים, זה בואו נעשה את המקום הזה לבבל בית, כן? בואו נשעבד את המקום הזה לתרבות הבבלית, כי היא הרבה יותר עליונה. הדבר הזה נעשה גם על ידי הרומאים בהרבה מקומות, הם היו לוקחים את בני המלכים או בני השליטים, וזה היה משמש לשני תפקידים, קודם כל הם היו בני ערובה, כי אם עכשיו המלכים שהם לוקחים מהם ימרדו, אז יהרגו אותם. אבל הרבה יותר חשוב מזה, שהיה מגיע תורו של האדם הזה, הם היו מגדלים אותם מאוד יפה ברומי. וכשהיה מגיע תורו של האדם הזה למלוך, היו שולחים אותו, והוא היה הווסל הכי טוב שיכול להיות לרומא. למה הוא היה את זה כאן? הבנים של הורדוס, אגריפס, הם לא גדלו בארץ, הם ידעו לדבר עברית בקושי, הם הרבה יותר ידעו לדבר לטינית.
כי הם היו, הם היו, גדלו בתרבות הרומאית. אורדוס עצמו לא היה יהודי, ולא היה אכפת לו מכל הדבר הזה, והוא שלח את הילדים שלו, למה לא? לקבל את החינוך הכי טוב בעולם. איפה תקבל את החינוך הכי טוב בעולם? לא תקבל אותו כאן, בלבנט, אתה תקבל אותו ברומא. אז הוא שלח אותם לרומא. וגם הרומאים רצו שהוא ישלח אותם לרומא. ואחרי זה קיבלת מלך כמו אגריפס, שהיה נחמד, תלוי איזה. אבל הוא היה אדם נחמד, לחזל, אין הרבה ביקורת עליו. אבל ברגע האמת, כשהרומאים לחצו את היהודים, והנציב שהיה כאן לחץ את היהודים, ובני ישראל רצו, היהודים רצו למרוד ברומאים, אז מה שהיה לאדם הזה לעשות, זה להביא כוחות לטובת הרומאים. כי בסוף, אתה תשאל אותו, איפה הצד שלך במשחק? הצד שלו היה עם התרבות הרומאית. אז אלה נקודות מאוד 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 חשובות, ונבוכדנצר כבר כנראה מנסה לייצר אותם. אז זו הסיבה הראשונה ולהבנתי העיקרית. אבל היה שם עוד סיבה, המוצלחים ביותר לא יחזרו לארץ ישראל, אלא יישארו בבבל בתור שרים של המלך. וזה בגלל שעל האימפריות הקדומות היה אפשר להגיד הרבה דברים, אבל דבר אחד הם לא היו, הם לא היו גזענים. זה גם דבר מאוד מעניין. הפרסים וגם הבבלים לפניהם, לא הפריע להם שמישהו מעם אחר יהיה שר. זה היה בסדר גמור. הם היו מראש אימפריות רב-לאומיות. היה עם מסוים, הכסדים נניח, או בוודאי שהם היו העם השולט. יכול להיות שהמלך תמיד חייב להיות כסדי. אבל מעבר לזה, זה היה בדרך כלל גם הרומאים. נכון, זה ודאי חלק מזה. הם היו גזענים שם. אני לא יודע, הם היו, אתה אומר גזענים כי הם רצו להשמיד את העם היהודי, אבל המן בעצמו לא... שונה. אבל המן לא היה פרסי. בסדר, אבל... נכון, הוא היה לפי חזה לפחות, היה... קנו את התיאוריות. לא, אני מסכים, אז אולי המילה גזענים, אני לא יודע איך להגיד, אולי המילה גזענים לא המילה המתאימה, הם ודאי חילקו לפי עמים, אבל לא הפריע להם, בוא נגיד ככה, בכל מקום גזעני אמיתי, אם מישהי לא מסכימה להגיד מאיזה עם היא, היא לא יכולה להיות אשתו של המלך. כי המלך חייב להתחתן עם מישהי שהיא גזעית, נכון? שהיא ברמה הנכונה. אני חושב שאלה דברים שונים. זה ודאי שהם, ודאי שהחשברוש יכל להשמיד עם שלם. שוב, אני לא בא להגיד שמישהו שם היה צדיק. אצלנו בתרבות הנוכחית, להגיד על מישהו שהוא לא גזעני, זה ישר אומר שהוא צדיק וקדוש ועליון. רחוק מאוד מהדבר הזה. הבבל הייתה אימפריה אכזרית בצורה בלתי תאומן, עם... הוציאו אנשים להורג בצורות נוראיות ומזעזעות וקשות מאוד. אני לא מתכוון במידה אחת, בגרם אחד, להגיד שהם אנשים טובים או צדיקים, ממש רחוק מזה. אבל הם היו רשעים בעניינים אחרים. בעניין הזה ספציפית, זה פחות הטריד אותם. מבחינתו, אם יש מישהו מוכשר ומוצלח, אז פחות מעניין אותו מה האתניות שלו. יכול להיות שאם הם היו שחורים, אולי היה מרוצה מזה, אני לא יודע. אבל לפחות כל זמן שהם שמים, נקרא לזה ככה, אז מבחינתו זה בסדר גמור. אז זה גם חלק מהעניין. טוב, אז זה בעצם מסלול, תכף נראה, יש פה מסלול, כמו שאומרים היום, איך זה נקרא, עתודה. אתה לוקח בחורים צעירים, מוכשרים, ואתה נותן להם מסלול מואץ במימון ממלכתי, כדי לקבל אותם בתור השרים והמובחרים ביותר. וימן להם המלך, כלומר, המלך מממן, כן? נותן. דבר יום ביומו, מפת בג המלך. פת בג זה לא רק לחם, אלא הכוונה כל הסעודה. ומיין משתב, ולגדלם שנים שלוש. אז שלוש שנים, יש פה מסלול, כמו שאמרתי, מימון מלא. אתה פנסיה, כן, פנסיון מלא על חשבון המלך, אבל מה אתה צריך לעשות? לקבל, היום היינו אומרים, ממוצע 95 ומעלה. אתה צריך, כמו שאמרנו, לעמוד בכל התארים שאמרנו קודם. ומקצתם, מקצתם הכוונה פה מסוף, כמו מקצה שבע שנים. כלומר, מקצה שלוש השנים, אחרי שלוש שנים של הכשרה, יעמדו לפני המלך. ויהי בהם בני יהודה, מבני יהודה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. אז היו שם הרבה יהודים, אבל ארבעה מתוכם שעליהם יספר הספר, זה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, וישם לדניאל בלשצר, לחנניה שדרך, למישאל מישך, ולעזריה עבד נגו. אוקיי, אז השמות האלה זה שמות בבליים,
להבדיל אלף אלפי הבדלות, וכל ההבדלות בעולם שאתם רוצים, אבל כשפה בארץ, בשנות ה-50, מישהו רצה להתקדם בצבא לאיזושהי דרגת קצונה, הוא לא יכל להישאר, שם כמו ויינטרוב, אתה לא יכלת להישאר איתו, אתה חייב לעברת, אתה רוצה משרה ממלכתית, אתה חייב לעברת את שם המשפחה שלך, זה בהנחה שלא יברתו לך ברצונך או שלא ברצונך ברגע שירדת מהאונייה, אבל אלה שהצליחו לשמור את השמות הלועזיים, אז ברגע שרצית להתמנות לאיזה משהו, היית חייב לעברת את השם, למה? כי אנחנו לא בגלות, אנחנו פה בארץ. שוב, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל זה בדיוק מה שהם עושים. אנחנו עומדים, אנחנו נותנים לכם פה מימון ממלכתי, אתם הופכים להיות משרתי המלך, כן, פקידי המלך, אז אם ככה, אתם חייבים להיות עם שמות מתאימים. כן, אז אנחנו מכירים את זה שוב גם בהמשך, כי הדסה, זה שם עברי, היא אסתר, שזה איסתר, זה שם פרסי. אז ולא רק משם, אלא לאורך כל ההיסטוריה שלנו. אנחנו מכירים את זה היטב, אז גם הם מקבלים פה שמות, דניאל הופך להיות בלשצר, חנניה הופך להיות שדרך, מישל הופך להיות מישך, ועזריה הופך להיות עבד נגו. אני לא מצאתי, חיפשתי קצת במפרשים, כנראה לא מספיק, אבל אני חושב שהשמות הם כן, יש להם קשר לשמות העבריים המקוריים, זאת לא מצאתי מישהו שאומר את זה במפורש. דניאל זה כמובן דני אל, כלומר השם דן אותי, אז אפשר להניח שהשם הזה ניתן לו במסגרת של החורבן, כבר ההתפרקות של הממלכה היהודית, זה שם מאוד, מאוד מצמרר, אנחנו היום קוראים לו בצורה פשוטה, וגם קצת עשו לו שינוי בשם, תראו שהשם כמו שאמרתי עכשיו היה צריך להיות דני אל, אבל לא ככה זה השם, אתם תראו שיש צרה מתחת ליוד, דניאל, כנראה כדי לבטל את, את השם הכל כך קשה הזה, דני, השם דן אותי, זה שם קשה מאוד, אז לכן כדי קצת להמתיק אותו, שמו שם צרה, דניאל, אבל הופך אותו לבל שצר, עכשיו בל זה כמו אל, השם של האל הבבלי הוא בל, שצר לא ברור מה זה אומר, אבל ברפי אומר שהכוונה לשון חוכמה, אז דין וחוכמה הם לא דברים מחוקים מאחד מהשני, עוד פעם, בלשון חכמים, כן, דיו לבא מן הדין להיות כנידון, אז דין זה אומר דיו לבא מן הלוגיקה, דיו לבא מן החוכמה, אז דני אל זה יכול להיות גם חוכמת האל, שזה כמובן גם מתאים מאוד לדניאל, כן, שהוא יודע לדון, הוא, יש לו חוכמה, אז האם זה בל שצר, כל הספר זה על החוכמה של דניאל, אז האם גם בל שצר זה המשמעות? אני שוב, אני בטוח שכתבו על זה, רק שלא הצלחתי למצוא, אז אני שם את זה כרגע בסימן שאלה, לי יש הרגשה מאוד חזקה בכיוון הזה. חנניה שד רך, זה כן נמצא במדרש, שזה מלשון שד, כלומר שדי האם, כן? זה משהו שזונים ממנו, ורך, חנניה, מתנת השם, כן? אז מתנה, השם חונן, השד הוא מה שנותן אוכל, חנינה ורקות, אפשר לראות עוד פעם את הדמיון בשמות, מישאל זה מי שח, פה אתה אפילו מבחינה פונטית, אתה רואה את הדמיון, ועזריה זה עבד נגו, אז נגו זה שם של עבודה זרה, עבד זה כמו עבד, כן? אז זה כמו עובדיה, כן? אז עזריה, כן? זה עוזר האל, הופך להיות לעבד נגו, עובד האל נגו, אז יש, אני חושב כך, דמיון מאוד חזק בין השמות האלה לבין השמות המקוריים. אנחנו נראה שהספר דניאל, הוא יש לו אג'נדה, הוא לא מוכן להשתמש בשמות האלה. ולכן, כבר בפסוק הבא, וישם דניאל לליבו, אשר לא התגאל בפת בג המלך. אנחנו ממשיכים לקרוא לו דניאל. אנחנו לא עוברים לשם הלועזי, וזה כבר ההתחלה של מה שדיברנו עליו, שספר דניאל מנסה להראות את ההתמודדות היהודית הזאת בתוך הגולה. אנחנו צריכים לעצור כאן ונמשיך בעזרת השם בשבוע הבא. ערב טוב לכולם. תודה רבה.